צהריים טובים לסגן השר אבי מעוז, כבוד שאתה פה, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. אומרים לי באוזנייה, יור מפלגת נועם, אני לא אפספס את זה, אז יור מפלגת נועם, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. אוקיי. שמח להיות פה, פרגן לכם, ואני מקווה שיהיה לנו שיחה נעימה. אני בטוחה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. אני רוצה ללכת איתך לנושא הפוליטי. אתה גם שר, סגן שר בממשלת ישראל, בתקופת חירום לא פשוטה, ואני רוצה לשאול אותך על ההתמודדות עם אמירות ושליטה של המערכת המשפטית בהחלטות של הממשלה. אומרת, לי מאוד מפריע שעדיין יש תיקים פתוחים לחיילי צה"ל על רצח חיילי נוח'בה בשביעי באוקטובר. מה, איך אתה מנתח את זה? על רצח חיילי... מחבלי נוח'בה, חיילים. את שומעת מה את אומרת? הרצח מחבלי נוח'בה. זה לא אני אומרת, אני מצטטת את הפרקליטות בזוועה אדירה. המערכת המשפטית, בהנחיית אהרון ברק, נשיא בית משפט עליון לשעבר, השתלט על המדינה. המערכת המשפטית, בית משפט עליון, הוא עליון על כל הרשויות האחרות. תראי, זה אבסורד. בית משפט עליון, עכשיו, בוויכוח שלו עם שר המשפטים יריב לוין, הוא נגוע בניגוד עניינים מובנה. מה הוא פוסק? הוא שופט, אני הגדרתי את זה, השופטים ששופטים את עצמם. חז"ל אומרים, ויהי בימי שפוט השופטים, דור ששופט את שופטיו. אז שם מדובר על דור ששופט את שופטיו, אצלי אני אומר, אצלנו, בימינו אנו, זה שופטים ששופטים את עצמם. עכשיו, הם לא שמים לב. הם לא שמים לב. אני לא יודע אם לא שמים לב. או שהם מצפצפים. מצפצפים עלינו, אנחנו הנתינים, העם. דמוקרטיה זה רוב. קודם כל זה רוב. נכון, צריך גם איזונים. שלטון העם. אבל שלטון העם. והעם בחר בממשלה. אתם לא יכולים למנוע מהממשלה הזאת לתפקד. אנחנו חייבים להשלים את התיקונים במערכת המשפט שהתחלנו בה. נכון, אנחנו בעיצומה של מלחמה. את המלחמה הזאת חייבים לסיים בניצחון מובהק ובהחזרת כל חטופינו, אבל לא רק זה, בהחזרת ההרתעה של מדינת ישראל לכל הגבולות, לכל הכיוונים, צפון, מזרח, דרום, ו... בהחזרת תושבי הדרום והצפון לבתיהם בביטחה. את זה אנחנו צריכים לסיים בכל התוקף ובכל הכוח. עכשיו, מה הם באים? הפצרית, השיקולים שאני מניח, א', עיוות מוסרי, שהעיוות המוסרי הזה נובע מזה ששנים מטפטפים בעולם המשפט, שהשוויון הוא הערך העליון. ואני אומר, השוויון הוא לא הערך העליון. הערך העליון זה שהקמנו פה אחרי כמעט 2,000 שנות גלות, היא קם פה מדינה יהודית. והערך העליון זה קיבוץ גלויות, כניסתו של עם ישראל רובו לפה, כן. למדינת ישראל, ופה נבנית מדינתנו על פי העקרונות שלנו, שהם עקרונות אלוקיים אמיתיים. אנחנו נבנה את זה, לא מדינת הלכה, מדינה יהודית, שהפרסיה שלה יהודית, שכל הסמנים הציבוריים שלה הם יהודים. ומערכת המשפט והפצרית בראשה תובעת את חיילי צה"ל. תשמעי, אנחנו ארגנו פעילי מפלגת נועם, פעילים העיקריים שלנו, ארגנו יום כיף למשפחות חיילי הנוח'בה שנאשמים, אז הם כבר היו עצורים במעצר. משפחות הכוח 100, שהם שומרים על מחבלי הנוח'בה. מחבלי הנוח'בה האכזריים האלה, והם נאשמו על ידי הפצרית באיזושהי התעללות, באיזה מחבל ארור. נכון. הרגענו להם יום כיף. פגשתי את נשות הלוחמים הנפלאים שלנו. פגשתי אותם שם, פגשתי את הילדים שלהם.
נתנו להם קצת אוויר לנשימה. איזה יופי. והם, הם כל כך הודו לנו, וכל כך היה פשוט וטבעי, דבר דברי אמת. החיילים שלנו, אותם אתם מעמידים מול מחבל ארור, אז מה אם יש בית דין בהג שהוא רוצה להוציא צווי מעצר? מה זה קשור לעניין? קודם כל אמת, קודם כל חייבים נצח, והמחבלים האלה מחבלים ארורים, ואנחנו חייבים לתמוך בחיילים האלה. והפצרית צריכה לדעת שאנחנו לא ניתן, העם לא ייתן לשפוט את חיילינו על הדברים הטובים שהם עושים. אז זה מסר חשוב שהחיילים שלנו מוגנים. אני רוצה לשאול אותך בקשר לראש ממשלתנו בנימין נתניהו. הוא עומד בפרץ ונושא על כתפיו רעיונות גדולים כמו ניצחון מוחלט והכרעת האויב במלחמה המאוד מורכבת הזו שגם מתרחבת. לך יש קשר טוב איתו וארוך שנים. מה אתה יכול לספר לנו עליו בימים האלה? תראי, זה באמת נפל בחלקנו זכות להיות מונהגים על ידי בנימין נתניהו בימים האלה. וזה לא סתם שהוא כבר הרבה שנים בהנהגת המדינה. יש לו שמירה מיוחד כנראה מעט ריבונו של עולם. לגמרי. אני פגשתי אותו לראשונה לפני 40 שנה. אז הוא היה שגריר ישראל באום. ואני באתי לניו יורק יחד עם אביטל שרנסקי במאבק לשחרור בעלה נתן שרנסקי שישב אז בכלא בברית המועצות לשעבר. ויחד עם נתניהו, הוא בעצם יצר את התוכנית האסטרטגית שלנו לשחרור נתן שרנסקי, שבאמת שנה וחצי לאחר מכן, נתן השתחרר על בסיס התוכנית שלו. זה היה גאונות. אמרתי, אז הוא יהיה ראש ממשלת ישראל. וואו. מאז אנחנו בקשר. היכולת שלו לראות אסטרטגית את הדברים, לקחת, לראות במניפה רחבה מאוד את כלל האינטרסים של מדינת ישראל, של עם ישראל, של ההיסטוריה של עם ישראל, ולאן אנחנו צועדים, גם העתיד של מדינת ישראל, וזה מה שהוא עושה במיטבו, נמצא לידו כל הזמן השר דרמר, שגם השר דרמר הכרתי כן. לפני 30 שנה, קרוב ל-30 שנה. עובד בדיסקרטיות, אבל עובד. כן. והם ביחד, שילוב מנצח, שאני מסתכל מסביב, לא רואה מישהו שיכול להיכנס לנעליים הגדולות של בנימין נתניהו, ואני מאחל לו אריכות ימים ובריאות טובה, ושימשיך להנהיג את עם ישראל ואת מדינת ישראל לאורך ימים טובים ושנים ארוכות. שאלה לסיום, יש דיבור בתוך הקואליציה והאופוזיציה על זה שהממשלה יש מצב שהיא מתפרקת במושב הבא בגלל כל מה שקורה בכנף החרדית, המניעה של הקצבאות, כפיית גיוס מלא מלא ללא חוק, ואנחנו רואים מכות פטיש משפטיות מאוד מאוד חזקות על המערכת הפוליטית כדי ליצור בקרע ולקחת אותנו לבחירות. אתה חושב שאנחנו בדרך לשם או שאנחנו יציבים? תראי, זה לא חדש היום, וזה גם לא חדש בעקבות המלחמה. זה ניסיונות. מהרגע שניצחנו, התחיל המאבק להפלתנו. זה התחיל בשלושה שבועות קמפיין אגרסיבי ומסיבי עליי, על הרצון שלי לעשות תוכנית שקיפות למערכת החינוך, לתוכנית הגפן בחינוך, עבר למהפכה או לתיקונים במערכת המשפט שרצה לעשות השר לוין, מה שהם קוראים ההפיכה המשטרית, ואני אומר, זה תיקונים במערכת המשפט שהם נצרכים כדי לאזן מחדש בין הרשויות השונות ולהחזיר אותנו לדמוקרטיה אמיתית ולא דיקטטורה שיפוטית. וזה עובר מפעם לפעם, ואחרי זה המלחמה, ואחרי זה החטופים, וגם עכשיו לצערי משתמשים בחטופים, השמאל משתמש בחטופים כקרדום להפלת הממשלה. ואני אומר, החיבור שמחבר אותנו של ה-64 מנדטים הוא חיבור חזק, כי אנחנו מבינים שהאלטרנטיבה היא מסוכנת למדינת ישראל, מסוכנת למדינת ישראל מבחינה קיומית, אבל מסוכנת לא פחות ועוד יותר מזה למדינת ישראל מבחינה תרבותית, רוחנית
וזהותית. הזהות היהודית של המדינה בסכנה אם אנחנו ניפול ויעלה הצד השני לשלטון. ולכן אני מאמין שאנחנו לא מתקרבים לבחירות, אלא הבחירות יהיו במועדם. אני מאוד מודה לך על השיחה הזו. אמרת לנו דברים חשובים. תודה רבה רגע, לכם. רגע, הם אומרים לי באוזנייה שלא לסיים. מה אתם עוד רוצים שאני אשאל? קדימה. אני רוצה לשאול, אני חשבתי שאני... אוקיי. אני רוצה לשאול אותך. אנחנו מתקרבים לשביעי באוקטובר, ובעצם אנחנו רואים שהולכים להיות שני טקסים. הטקס הממלכתי הלאומי וטקס אלטרנטיבי. החברה שלנו מאוד מאוד מפוצלת. וכאן אני שואלת אותך שאלה טיפה קשה. מה אנחנו יכולים לעשות כדי להתחיל לסגור את הקרע בעם ולקרב בין הקבוצות השונות? קשה, תראי, כן. סמדר, אני רוצה להגיד משהו. אני חושב שהמדינה היא כל כך חשובה לכולנו. לא בגלל שאני בשלטון, ולא בגלל שאני באופוזיציה. מדינת ישראל היא חזון הציונות, חזון הנביאים. מדינת ישראל זה תהליך של גאולה לעם ישראל. וכשהמדינה מחליטה, כשהממשלה המכהנת מחליטה, שהיא עושה טקס, כולם צריכים להתאחד. אפשר לעשות טקסים פרטיים. אני לא נגד טקסים פרטיים, ואני מאוד מבין את הקיבוצים שהם רוצים להתאחד בינם לבין עצמם. אני אגיד לך מילה אישית. ההורים של אשתי הם תושבי העוטף. כן. הם חזרו עכשיו, שבוע שעבר, חזרו לקיבוץ שלהם, קיבוץ סעד. כן. הם חזרו לגור שם, אחרי שהיו לידינו מספר חודשים. ואני מבין תושבי העוטף. מי שרוצה לעשות טקס, שיעשה טקס אצלו. אבל טקס אחד ממלכתי של המדינה חייב להיות. ואני, צר לי שהנשיא נכנס לוויכוח הפוליטי, זה ויכוח פוליטי. אלו שמתנגדים, זה ויכוח פוליטי. צר לי שהנשיא נכנס לוויכוח הפוליטי, הציע הצעת פשרה, כאילו צריך להציע הצעת פשרה. הצעת פשרה על מה? והנשיא, כשאנחנו זעקנו בימין, מה אתה נותן אות מתנדב לאחים לנשק, הוא לא חזר בו מלתת להם את האות הזה. הוא נתן להם. כשהיושבת ראש הוועדה הציבורית, שהוא בחר, תן לו את הפרס הזה, שהמליצה לתת לאחים לנשק, זה הילד נחמיאס ורבין. שהיא ממפלגתו. אז, אדוני הנשיא, יש ממשלה, יש שלטון בישראל, הממשלה החליטה לעשות טקס ממלכתי, יהיה טקס ממלכתי. אין לי אלא להצטרף לדבריה של איריס חיים, שהיא אמרה, רבותיי, יש לנו מדינה, יש לנו ממשלה, ולצערי, כל אלו שרוצים לעשות טקס אלטרנטיבי, הם רוצים רק להפיל את הממשלה. נדמה לי שאני צטט אותה כמעט מדויק, ואם לא, סליחה, אבל זה רוח הדברים. יהיה טקס ממלכתי, אני קורא לכל עם ישראל לצפות, ומי שלא רוצה לצפות, יבוסם לו. אל תעשו מזה סיפור, מי שרוצה לעשות טקס פרטי, שיעשה טקס פרטי, הכל טוב. אוקיי. סגן השר אבי מעוז, יו"ר מפלגת נועם, תודה רבה לך על השיחה. תודה לך סמדר ותודה לצופים, ושיהיה רק בשורות טובות. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.